סוג הדברים שלא בטוח שאתה רוצה לעשות, שאחרים יעשו. אנחנו לא, הוא כן. כן, הוא כן. רגע לפני התחזית המלאה יש כמה אנשים שכל הקור הזה לא מרגש אותם במיוחד. מחליקי הקרח שייצגו את ישראל באולימפיאדת החורף בפברואר. ביניהם בת אולפנה צעירה שמצטרפת למחליק הוותיק שהתחרה בפעם השלישית. טל שורר פגש אותם באימונים. אם יצאתם החוצה לכמה דקות ונבהלתם מהקור, נסו להעביר ימים כלילות, שנים על גבי שנים, על הקרח. Do you ever get used to the cold? No. No. It always stays cold. נא להכיר היילי קופס ויבגני קרסנופולסקי שהם מתכוננים לייצג את ישראל במשחקי החורף האולימפיים בבייג'ינג בפברואר. הוא בן 33 בפעם השלישית בתחרות האולימפית. היא בת 19 שהגיעה לסיפור הזה כמעט במקרה. I was in seminary in Yerushalayim, and then when I came home, I started skating with Zhenya. היילי שהחליקה בצעירותה בדיוק סיימה שנה בסמינר לבנות דתיות בירושלים, כשהגיע הטלפון מבוריס חייט שהציע לנסות להשיג כרטיס למשחקי החורף. הוא לא ממש השאיר לברירה. זה הפטנט שלנו. פגשתי עם אמא, אבא, אנחנו מכירים, חברים, ואמרתי, יש לכם שאלה אחת. הם אומרים, מה? יבגני והיילי. וככה זה התחיל. אתה השטחן אבל. כן. זה נשמע לא פשוט לחבר בין אורח חיים דתי לתחרויות ספורט מקצועני שנערכות לעתים קרובות בשבת, אבל היילי לא מכירה משהו אחר. I started skating from a very young age, so when I would compete back then, I always found ways to kind of stay religious and do a sport. Whether it was like walking to the rink on Saturdays instead of driving. So I think like just growing up like that, it kind of just became normal for me. היא קפצה על ההזדמנות להחליק עם קרסנופולסקי, ומהרגע הראשון היה ברור לה שמשהו טוב קורה. I think the first day we kind of realized like it clicked really well, all the elements were good, our relationship is good. קוראים את התחת 3 חודשים, ושם צריך להסתדר. כשיש לך רק תוכנית אחת, זה חייב להצליח. והם אכן הצליחו. תוך 3 חודשים הם השיגו את הכרטיס למשחקים האולימפיים בבייג'ינג. מטרות עוד קשה לסמן. What's the magic? לא יודע, אני חושב שהיה קליק טוב, הייתה כימיה טובה מההתחלה. אני חושב שקצת משוגעים גם, זה טוב לתחום שלנו. ענף ההחלקה על הקרח בישראל גדל לאיתו, כמו ענפים רבים הוא נשען על גל העלייה הגדול מברית המועצות, שהכניס את תרבות הקרח למדינה המדברית שלנו. היינו אולי 10, היום נראה לי מעל 100. מישהו צריך להתחיל, וזה הספורט הרוסי, ואי אפשר להגיד רוסים, בגלל שכיום בארץ יותר מ1,000,000 אנשים, זה כבר לא רוסי, זה ישראלים. מה שהם היו לפני, זה לא משנה כבר. אז כל האנשים זה כבר ילדים של ישראל. בפברואר, תחת הגבלות קורונה מחמירות, יערכו בבייג'ינג משחקי החורף האולימפיים. המשלחת הישראלית תהיה כרגיל קטנטנה. שום דבר מזה לא ימנע מיבגני והיילי לעלות על הקרח ולדפוק הופעה, לסיים את התרגיל שלהם בצורה הטובה ביותר ולייצג את ישראל, גם בבייג'ינג 2022. I love this sport. I want to do whatever I can to get far in it, so I'm going to make sacrifices in order to make that happen. הצלחה. הילדים של ישראל, כמו שאומר המאמן, זו אמירה יפה. עכשיו אנחנו לתחזית המלאה, עם מה שבאמת מעניין את כולם. מה מצב השערה או השערונת? כרמל, מחר טל שמאי.